יום כיפור מגיע, את מניקה, את לא חייבת לצום. אם בכל זאת תרצי לצום, בואי אני אתן לך כמה טיפים שיעזרו לך לעבור את הצום יותר בקלות. יום-יומיים לפני הצום אני אמליץ לך להרבות בשתייה של מים ולאכול מזונות עשירים בקלוריות, גם בשומן, כמו אגוזים ושקדים, על מנת שיתנו לך אנרגיה לצום. אני אמליץ לך להתארגן על 2-3 בקבוקים של חלב שאוב או לחילופין תמל, שבמידה ולא תרגישי טוב במהלך הצום או תהיי חלשה, תוכלי לתת לתינוק שלך תחליף חלב או בקבוק של חלב שאוב. במהלך הצום עצמו אני בכל זאת אמליץ לך לשתות מים, גם אם הדתייה ואת ממש רוצה לצום. אני אגיד לך שיש רבנים שמאשרים לא לצום ביום כיפור או לפחות לשתות מים, פשוט צריך לדעת לפעמים איזה רב לשאול. בנוסף צריך לקחת בחשבון שבצום עצמו כמויות החלב שלך יכולות להיות פחותות, ולכן בצאת הצום אני אמליץ לך להניק כמה שיותר ולפעמים להשתמש במשאבה על מנת לעודד את הגוף לחזור ולייצר חלב שוב. שיהיה לך צום קל.